יש לנו ארץ, כתבה ריקי זקן. ישראל חוגגת עצמאות, אנחנו עם חופשי. בשנת 1948 הוכרזה והוקמה מדינת היהודים. ארץ ישראל, ויש לנו דגל, לא עם שבעת כוכבים, כמו שתכנן בנימין זאב הרצל. הדגל שלנו כחול ולבן, עם מגן דוד קטן. שני משולשים משולבים יוצרים מגן דוד כחול, עם שישה משולשים קטנים בסך הכל. יש לנו מדינה עם דגל, יש לנו מדינה עם סמל, מגן עם מנורת שבעת הקנים, עם ענפי זית בצדדים. יש לנו ארץ ישראל עם סמל ודגל, ובתקווה גדולה נבחר ראש ממשלה. דוד בן גוריון היה ראש הממשלה הראשון. הארץ התרחבה כבישים רבים לאורכה ולרוחבה. נוערים על כביש אחד נוסעים דרך כביש החוף, ורק משמאל מותר לעקוף. במנהרות עוברים בכבישים מהירים המחברים כל עיר וכפר. לכל כביש יש מספר, כל אחד חופשי לעבור מתי שיבחר. להיות חופשי ומאושר, להיות חופשי לחגוג בארץ ישראל, בשיר ריקוד ודגל, יום הולדת למולדת. חג לדגל. כתבה ריקי זקן, אייר ומקריא רום. דגל ישראל כחול לבן, עם מגן דוד קטן. מתנוסס רוקד בעדינות ביום העצמאות. יום העצמאות וחג לדגל.
דגלים, צם, צם וחן, וחן. עם מגן דוד קטן. וחג לי חג צועל עם דגל ישראל. רוקד בעדינות ביום העצמאות. יום העצמאות שמח. ערוץ ציפוריקי. חודש אייר, כתבה ריקי זקן. חודש אייר, שמיני משני מסר. חודש אייר, חודש נהדר. לארצי יום הולדת, ארצי שלי חוגגת. כחול לבן לובשת, באורות זוהרת. ארצי מולדתי, לא עבדה תקוותי. הדגל בראש תורן מורם, אצדיע לדגלי מול כל העולם. עצמאות כולנו חוגגים בשירים וריקודים. חודש אייר, שמיני משני מסר. חודש אייר, חודש נהדר. יום העצמאות, כתבה ריקי זקן. שיר למדינה מיוחדת במינה, שיר ומנגינה. ישראל המיוחדת, ישראל היום חוגגת. זיקוקי דינור מאירים לי את השמיים. חוץ מזה, כלום כרגע לא מעניין אותי. כל תרועה ומסיבה צוהלת בארץ ישראל. מקטון ועד גדול שרים בקול. לארץ שופעת, לארץ יפה ואהובה. שיר למדינה, מיוחדת במינה, שיר ומנגינה. זיקוקי דינור מאירים לי את השמיים. חוץ מזה, כלום כרגע לא מעניין אותי.
אחי חייל. כתבה ריקי וקן. יש לי אח חייל, הוא לובש מדים של צהל. וכולם אומרים, איך הוא גדל, איך הוא גדל. צבע הזית מחמיא לפניו, הוא נושא נשק עכשיו, על הגב. אח שלי חייל, עכשיו הוא בצבא. כולם מבקשים, תשמור עלינו ועל עצמך. תזכור שהכל לטובה. לומדו ללחום, לומד לשרוד, בקור ובחום. ואני חושב עליו כל היום. האם הנעליים לא לוחצות? האם הוא נרדם לפני חצות? האם המדים נוחים? ואיך ולהיות רחוק מהבית? מקווה שלא קשה לו מדי. מקווה שגם הוא חושב עליי. חלום שלום. כתבה ריקי וקן. חברות טובה ושלום, אפשר יחד לחלום. חלום גדול, חלום צבעוני. ושם בחלום אתה ואני, חיים אחד לצד השני. חולקים שטח, חולקים פלח. בשפה אחת אומרים שלום לנצח. חלום גדול, חלום משותף. ושם בחלום אתה לי שותף. אתה לי חבר, אף כי שנינו הגענו ממקום אחר. שנינו החולמים חלום צבעוני. ושם בחלום אתה ואני. חיים בשלום, אחד לצד השני. ארץ נהדרת. כתבה ריקי זקן. ארץ של ברכה, יש בה הכל, בשבילי, בשבילך. ארץ מיוחדת, עם מילה כל יום רוקדת. פירות על הארץ נושרים, ריח הפרח ועונה שחולפת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. לי ארץ שבעת מינים,
סביבה מרקדים פרחים מוגנים. מארבע עונות כולם נהנים. ריח הפרח ושלכת מזכירים תמיד כמה ארצי נהדרת. ארץ של ברכה, יש בה הכל בשבילי, בשבילך. השמחה היא ברכה, כתבה ריקי זקן. השמחה היא ברכה לי ולך. השמחה היא הצלחה. כך יום טוב בשתי ידיים, אוף, אל השמיים, כי יש לך כנפיים. היום הגשמת חלום. אור עלה ונגמרה האפלה, והשמחה עולה עד השמיים, אוף. כי יש לך כנפיים. כך שמש ליום סוער, תזכור להתגבר. כך רוח לפזר לשכחה. השמחה היא ברכה לי ולך. יש לך כנפיים. היום הגשמת חלום.